רגע של מוסר. יוסף הצדיק, מילה צדיק, זה מילה מתאימה ליוסף. בגיל 17 שנה נפרד מאביו ונמכר. איך התחיל הבעיות איתו, כב יכול? חולם חלומות, מספר לאחיו מה שהוא חלם, מקנאים בו, מקנאו בו אחיו על חלומותיו. הקינה רטפה אותו, זרקו אותו וכו' וכו'. עברו שנים, והנה פה חולם חלום. חולם ועוד חלום. והוא שואל, מי יכול לפתור לי את החלום הזה? אמר לו, שר המשקים יש אחד, בצוהר שמה, פותר חלומות, פתר את החלומות שלי גם כן. ככה, וירצו מן הבור, במהירות, בוא עכשיו, עכשיו. כתוב, ויגלח, ויחלף סמלותיו. מה זה ויחלף סמלותיו? לא לבש משהו אחר, לא, לא, לא. אותו בגד שלא יחליף אותו, את הפנים בחוץ. זה כל כך נקי, זה בצדיק היה. והנה פותר את החלומות שלו, פתר את החלומות לפרעה, ואז, פה שומע כזה איש חכם ונבון, וגדל. הרמב"ן אומר, ברגע אחד, וישועת השם כרף עין, הוא חכמנו. על ידי חלומות שחלם, בגלל זה הוא נפגע כביכול, על חלומות. על ידי חלומות, עלה בחזרה. לא בדבר אחר, להגיד לך שהקדוש ברוך הוא, באותו הזמן, באותו ניתוח שמנתח את הבן אדם, באותו הזמן מרים אותו, מרפא אותו בחזרה. אז החלומות ירד ונמכר, החלומות עלה בחזרה. אנחנו אומרים, שוב השם שיבת ציון, היינו כחולמים.